זה לא נתן לי לעשות טאג אבל. אולי אחרי זה משהו. מה, הורדת את הקייס שלך? כן. לא רוצה יותר? למה? אחי, גם ככה בכיס כל הזמן. איזה קייס היה לך? כמו שלי, לא? כן, משהו דומה. אבל אני שונא את זה. זה אחי. לא, אני לא אוהב את זה. אני קניתי שיהיה לי... I'm telling you, my phone got really fucked up like that. It really got fucked up. בחודש הטלפון נראה כאילו שהוא בן שנה. I'm serious, בגלל זה אני החלפתי. דאון, נזק, דאון. נזק, דאון. Okay, here we go, title. תראה איזה חמוד הוא. נזק. נזק. בזק. נזק. Tag yourself in it, it didn't let me. Let me see how long it takes to upload. Wow, זה די מהר. מהר. אתה קולט איך אני עובד עליו אבל? הוא חושב שזה טריק. הוא לא אוכל ארוחת ערב? הוא לא אוכל מהבול? לא יודע מה הבעיה שלו, בימים האחרונים הוא לא אוכל מהבול. הוא נראה לי מפחד ממנה או ש... אז, you get a stainless one, don't get a black one. Yeah, it might be... No, the black may bother him. ואני אגיד לך את האמת, those bowls aren't good for the dog. You know how dogs have red nose? You see how he has a black nose and it's now turning pink on the tip? Yeah. It's because you're using those bowls. No, it's always been pink. He had a black nose. No, he always had pink. Nezek, sit. Here. Down. Nezek. Nezek. Down. Good dog. Here. נזק. איפה הווידאו שלי? כוס, איך זה? נזק. נראה לי שהוא קלט שאני מאכיל אותו את האוכל של עצמו.